היי, אני רינה. אני שירלי. ואנחנו מדריכות בסווינג של דאנס תל אביב. והיום אנחנו נלמד אתכם קטע של ג'אז אותנטי, שהוא גם חלק מריקוד סווינג מאוד מפורסם שנקרא בשם שם. והצעדים שנלמד אתכם נקראים בוגי בק, בוגי פורוורד ושורלי ג'ורג'. וזה נראה כך. זה ביצה קטנה בימין, צד אחורה בימין וצד אחורה בשמאל. ואני חוזרת על זה 4 פעמים. אוקיי? ובקצב זה יהיה 8 and 1, 2 and 3, 4 and 5, 6 and 7. עכשיו, כל פעם שאני עושה את הביצה ברגל ימין, אני גם הולכת לדחוק כפיים. אז שוב, זה 8 and 1, 2 and 3, 4 and 5, 6 and 7. והרגשה היא כאילו מישהו מושך אותי אחורה מהחגורה. אז אני אגים שוב. 8 and 1, 2 and 3, 4 and 5, 6 and 7. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה בוגי פורוורד. בוגי פורוורד אני עושה ביצה לרצפה עם העקב של הרגל, ודורכת באלכסון קדימה, ואני דוחפת את האגן קצת קדימה. הליכה מצחיקה כזאת. אותו דבר בשמאל. שוב בימין. ובשמאל. ובקצב זה יהיה 8 and 1, 2 and 3, 4 and 5, 6 and 7. עכשיו אני אוסיף ידיים, ידיים למעלה. 8 and 1, 2 and 3, 4 and 5, 6 and 7. אוקיי, ועכשיו שירלי תסביר לנו את השורלי ג'ורג'. שורלי ג'ורג' נקרא על שם אחד מאבות הלינדי-הופ, ג'ורג' סנודן. ג'ורג' היה רקדן מאוד נמוך, ולכן הצעד נעשה גם מאוד נמוך. אז ככה, אנחנו עושים קיק סטפ סטפ, בעיטה קרית צעד, מדביקים את שתי הברכיים שלנו אחת לשנייה, ועושים צעד, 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 צעד. ביחד זה נראה 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ועכשיו נוסיף את הידיים. 5, 6, 7, 8 and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. עכשיו רינה ואני נדגים ביחד את כל הקומבינציה. אוקיי?